גוואלד. סליחה, אני לא התכוונתי. ראית את הקוטן? הקיר הזה, איך קוראים לזה? כזה הרבה אבנים. הקיר הזה עם שכותבים פתקים לימין. אפשר גם לכתוב מיילים? שמעתי שכותבים יותר מ10 פתקים, הוא עונה. בדוק, הוא ענה. אפשר גם בפקס. ענה. אני לא כותבת, אבל אני יודעת שאלוהים יודע את כל מה שאני רוצה. מה, אני צריכה לכתוב לו פתק? נשמה יקרה, רק תתכסי קצת, בסדר? גוואלד. אני רוצה לבקש רק דבר אחד. שיהיה קצת פחות קר בלילה בירושלים. באמת, וחוץ מזה הכל מושלם, באמת. אני רוצה לבקש רק דבר אחד, לעבור לתל אביב. אפשר, כמה שיותר מהר. ירושלים. תודה רבה. אפשר להגיע לכל מיני מקומות נורא רומנטיים, כמו... למשל, מגרש הרוסים, מה? או למשל, המקום הזה שכל הגברים ניגשים לשם וצועקים מה זה נקרא? כן, אצטדיון דדי. טוב, תראי, אני חושב שאולי עדיף שניפגש בקיץ, זה יכול להיות יותר מתאים. דווקא חבל. הייתי לוקחת אותך לאיזה חומוס קטן בפינאטי. ונשב אחר כך לקפה במזרחי? אפשר גם לקנות איזה דרבוקה בכיכר החתולה. נחמד, איזה נרגילה קטנת בעניין? ברור. אם אתה רוצה, אני מחר שיתרם בתל אביב אם בא לך. אז אולי עדיף בכיכר החתולות. מה זאת אומרת?